אהלן, בוקר טוב, יובל אלון, ISTDP ישראל, ואני רוצה היום בסרטון לדבר על איך אנחנו כמטפלים עוזרים למטופלים מרגע לרגע בפגישה לזהות עם מה הם מתקשים ברגע הנוכחי איתנו ובמה הם צריכים עזרה מתוך הרגע הנוכחי ומתוך ראייה רחבה כמובן של המקרה ושל הטיפול. ואיך ההתערבויות שלנו בעצם נועדו להזמין למשהו אחר מההתנהגות של המטופלים, ובעצם ההתערבויות שלנו נועדו להזמין את המטופלים לעשות משהו בריא אל מול הדפוסים, ההגנות או ההתנהגות הלא בריאות. כמובן שאם המטופלים, אנחנו רואים ביחד שהם עושים משהו בריא עבור עצמם, אז אנחנו מחזקים את זה ועוזרים להם להכיל את השינוי שקורה איתנו בטיפול. היום אני אדבר על איך ההתערבויות שלנו עוזרות למטופלים להיות במגע עם משהו בריא עבורם מעבר לדפוסים ומעבר להתנגדויות. אז למשל, מטופלים שהם כועסים על עצמם, מבקרים את עצמם, שופטים את עצמם, כן? נשאל אותם מה הם מרגישים, הם יגידו שהם כועסים, אבל הם לא יראו כועסים, הם יראו מנותקים, הם רק ידברו על הכעס שלהם, להבדיל מבאמת להרגיש את הכעס שלהם, שזה משהו שהרבה פעמים בטיפול לא מקבל מקום, להרגיש את הרגשות באמת בגוף, באמת להרגיש את כל הרגשות. זה בריאות, בריאות זה להרגיש את כל הרגשות שלנו בגוף ולהביא אותם לידי ביטוי באופן אדפטיבי. זאת המטרה, המשימה בטיפול, וזה מה שעוזר גם למטופלים לחיות חיים יותר בריאים בחוץ. אבל הרבה פעמים מטופלים ידברו על הדברים וישארו מנותקים, מרוחקים, מכונסים עם עצמם, יתביישו ברגשות שלהם, יתביישו בלקחת את המקום. אז מטופל שאומר אני כועס על עצמי, אז ההתערבות עכשיו, בעצם אני כועס על עצמי, זה דחייה של עצמי, אוקיי? מזווית אחת, מאופן אחד שאפשר לחשוב על זה. אפשר לחשוב על זה בהרבה אופנים אחרים, אבל אופן אחד שאפשר לחשוב על אני כועס על עצמי, אז אני דוחה את עצמי. אז ההתערבות עכשיו היא לא תהיה איך אתה מרגיש את הרגשות, כי אומר אני כועס על עצמי, אוקיי? אז אני בעצם דוחה את עצמי. לא נגיד לו אתה דוחה את עצמך, כי אז הוא יחגיש שאנחנו מבקרים אותו. אז ההתערבות עכשיו מזמינה לעשות משהו בריא. כן, ואתה שומר על אחרים מהרגשות שלהם, זאת הדרך שלך לאהוב אותם. אוקיי? זה התפקיד של כעס עליי. כעס על עצמי זה אני אוהב אחרים בכך שאני כועס עליי. והאם אתה רוצה לקבל את עצמך כאן בטיפול? וגם בחיים. אוקיי? אז זה הזמנה לרצון לקבלה אל מול הדחייה, וגם יש כאן עברה בעצם של הפן הרצון של המטופל לאהוב. בעצם שהוא כועס על עצמו, אז הוא אוהב אחרים. כמובן שזה הגנה שלו וזה יגרום לו לסבל, וזה גם משהו שהרבה פעמים נשארים בו. כן, כמובן שאתה אוהב, אתה כועס עליך, אתה אוהב אותם, כן, ככה אתה אוהב אותם, אבל אם נשארים בזה, זה לא יעזור למטופל. אבל זה שלב ראשוני כדי לעזור למטופל לראות את ההתנהגות שלו איתנו בטיפול. אז הזמנה לרצון, האם אתה רוצה לקבל את עצמך כאן? ואז אנחנו בודקים האם הרצון של המטופל הוא אונליין איתנו בטיפול או לא. איך אנחנו יודעים אם הרצון אונליין או לא? לפי איך שהמטופל מגיב. האם אתה רוצה לקבל את עצמך כאן ואת הרגשות שלך? כן, אוקיי, אז הרצון של המטופל לא אונליין. ואז אנחנו עוזרים לו, אוקיי? אין לנו זכות לעשות טיפול ואין לנו זכות להתערב, אלא אם כן המטופל רוצה בכך. עכשיו, כמובן שהוא רוצה, כן? זה לא, אז אנחנו לא נגיד שהוא לא רוצה. כן, כמובן שאתה רוצה. וכדי לעזור לו, באמת, וכדי לכבד אותו באופן העמוק ביותר, מה אתה מרגיש מבפנים? שאומר לך שאתה רוצה לקבל את עצמך כאן עכשיו איתי וגם בחיים. זה שאלה של פשוט של כבוד, של אמפתיה, של כבוד. אם מטופלים אומרים כן,
ואנחנו הולכים עם זה, אנחנו בעצם לא מכבדים אותם, כי אנחנו רואים שהם אומרים לנו כן, אבל בעצם הם מתכוונים ללא. אוקיי? אז זה משהו מאוד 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 חשוב, רצון אונליין. אז ההתערבות היא עוזרת למטופל, מזמינה אותו לעשות משהו בריא עבור עצמו, בניגוד לדפוס שלו. זאת אומרת, אנחנו עוזרים לו לראות את הדפוס, את התפקיד של ההגנה, את המחיר של ההגנה. כן? כמו למשל, אתה אוהב אחרים בדרך הזאת, אבל אתה מתעלם מעצמך, ואז אתה מתעלם מעצמך כאן, ואתה אוהב אותי כאן. והאם אתה רוצה לקבל את עצמך כאן איתי? אוקיי? הזמנה לרצון. ואז שאנחנו רואים שהרצון שלו אונליין, אנחנו יכולים לשאול, אז איזה רגשות עולים כאן איתי? כי קיבלנו את האישור בעצם. אוקיי? אז זה סרטון, לא כזה קצר, אבל סרטון שעוסק בנושא של האופן שאנחנו מתערבים, הוא כדי לעזור למטופלים לראות מה הם עושים איתנו בפגישה, לראות את התפקיד של מה שהם עושים איתנו בפגישה, את המחירים כמובן, ואז מה שדיברתי היום זה להזמין אותם לרצון שלהם ולהזמין אותם לעשות משהו בריא עבורם בניגוד למה שהם עושים איתנו בפגישה. אוקיי? וכמובן שאפשר לחשוב על כל דבר שהמטופלים עושים בפגישה בהמון המון דרכים. אוקיי? אז תמיד לפתוח את הראש ולהיות גמישים באופן שאתם חושבים על מה שהמטופלים עושים, באופן דינמי, ומה המשמעויות של הדבר הזה ספציפית לאותו מטופל שאתם עובדים איתו, איך זה קשור לבקשה שלו אליכם בטיפול, איך זה קשור בכלל לבעיות שלו בחיים, ואז אנחנו עושים את החיבורים האלו ומראים למטופלים שמה שהם עושים איתנו ברגע הנוכחי זה מה שהם עושים בחיים, ואז מזמינים אותם לעשות משהו אחר איתנו, ואז הטיפול עושה יותר שכל, ואנחנו עוזרים להם מרגע לרגע לרגע לרגע, ומבדים כל הזמן שהרצון שלהם אונליין. אז אני מקווה שזה עוזר, ומוזמנים לפנות אליי בכל שאלה שיש כאן בשבילכם. ביי ביי, להתראות.